המחנה הזה באמת חשוב לך, אה? יותר מכל דבר בעולם. אולימפוס, תכירו את צוות טורינו. מרואה ימים שאולימפוס שלטו במחנה. היי, היי! מחנה חדש, קיץ חדש, בואו ננסה לשים את הכל בצד ופשוט ליהנות. צוות אולימפוס, אוסף את השברים. אני לא רוצה להיות עם עוד אחד אחר, אני רוצה את יונתן. וחוזר אל המחנה כדי לגלות שבגליס הכל יכול לקרות. תגידו שלא התגעגעת לגמרי. גליס, העונה החדשה, א' עד א' ב-2:30 בערוץ הילדים. מה אתה אומר?